להרגיש את העקבים משתרשים מטה לתוך הרצפה, זנב למטה, כתפיים לאחור ומטה, לנשום לאט מהאף, להרגיש את התנועה של בית החזה בכל נשימה, ואת התנועה של הבטן. שאיפה, נרים את הידיים למעלה, ננסה לחבר אותם יחד מעל הראש, ונשיפה להוריד ידיים למטה. שאיפה, ידיים למעלה, ונשיפה ידיים למטה. שאיפה למעלה, לפתוח בית חזה, להסתכל קצת לכיוון הידיים, ונשיפה למטה. שאיפה למעלה, להישאר עם הידיים למעלה, ולתפוס עם יד ימין את יד שמאל, למתוח עוד למעלה, ונלך ימינה. עקב שמאל לתוך הרצפה. להישאר כאן ולנשום ולהתארך. שאיפה למעלה, להחליף אחיזה וצד שני. לנשום, להתארך, עקב ימין לתוך הרצפה. שאיפה למעלה, ולקחת ידיים למטה מאחורי הגב, לשלב אצבעות, לקחת ידיים אחורה, ליישר מרפקים, ולהישאר כאן, לנשום עמוק, ולהתארך. ידיים קדימה, לשלב אצבעות, להפוך את הידיים, ובשאיפה ידיים מעבר לראש. שאיפה עמוקה, נשיפה רצפת אגן בטן, להסתובב ימינה. שאיפה להתארך, ונשיפה להסתובב ימינה. שאיפה חזרה לאמצע, וידיים שלובות מאחורי הגב, לשלב הפוך. ושוב למתוח למטה, לפתוח בית חזה, סנטר פנימה, והפעם נרים את הראש למעלה. עקבים למטה, כריות כפות הרגליים למטה, חזה פתוח. וניקח ידיים קדימה, נשלב הפוך את האצבעות, נסובב את הידיים קדימה ולמעלה, להתארך. בנשיפה, איסוף רצפת אגן, להסתובב שמאלה. שאיפה להתארך, ובנשיפה להסתובב שמאלה. חזרה לאמצע, ללחוץ את הידיים למטה. שאיפה ידיים עולות, נשיפה לכופף ברכיים, גב ארוך, להתכופף לפנים. לשחרר למטה, ראש משוחרר, כתפיים משוחררות, כן ולא עם הראש. ברכיים כפופות, לאט לאט לשחרר את הגב, לחזור לנשימה. להרגיש את הרגליים משתרשות לתוך האדמה ולאט לעלות למעלה ולהתארך. שוב ידיים למעלה ולנשוף ברכיים כפופות, להתארך קדימה. בשאיפה לעלות חזרה למעלה, ידיים למעלה וידיים לצדדים ולמטה. ושוב ידיים הצידה ולהתכופף קדימה. שאיפה לעלות, ידיים למעלה ולהוריד ידיים לצדדים.
בואו נעשה את זה עוד פעמיים. שאיפה, ידיים עולות. נשיפה לרדת למטה. שאיפה לעלות הצידה. ונשיפה ידיים יורדות. פעם אחרונה, שאיפה אפ. נשיפה למטה. שאיפה לעלות. ולשחרר ידיים. הפעם אנחנו ממשיכים והידיים נשארות למטה. שאיפה לעלות. נשיפה לכופף. ידיים על השוקיים. שאיפה גב ארוך. נשיפה לשחרר. שאיפה גב ארוך. נשיפה לשחרר. ושוב שאיפה גב ארוך. נשיפה לשחרר, ואנחנו חוזרות למעלה. ולהוריד. שאיפה ידיים עולות. נשיפה לרדת למטה. שאיפה גב ארוך. נשיפה לפלנק. ללכת לפלנק. להישאר בפלנק. להשתרש עם הידיים, עקבים אחורה, בטן אסופה, רצפת האגן פנימה, ולאט להוריד ברכיים אל הרצפה. ואנחנו שוב מיישרות ברכיים. שאיפה, בנשיפה להוריד ברכיים. לאסוף רצפת האגן וליישר את הרגליים. עוד פעם אחד, לאט לאסוף ולהוריד. ולאסוף וליישר. לאט להוריד ברכיים ולרדת, לשכב על הבטן. כתפיים אחורה עם הברכיים על הרצפה, שאיפה לעלות למעלה ובנשיפה לצ'ארלס פוז. אנחנו נעשה את זה 3 פעמים. שאיפה לעמידת 6, נשיפה על הבטן, שאיפה לעלות לכלב עם ראש למעלה על הברכיים, ונשיפה אחורה. עוד פעמיים. שאיפה לעמידת 6, נשיפה לרדת. שאיפה מעלה ונשיפה אחורה. שאיפה עמידת 6, נשיפה לרדת. שאיפה לעלות. ונשאר בצ'ארלס פוז, לנשום. להתארך. להרגיש את התנועה של הבטן. נשימה לתוך הגב התחתון. לנשום לאט ועמוק. ובואו נשים את קצות האצבעות בתוך הרצפה, ונמתח את הידיים ארוכות. אפשר לפתוח את הברכיים קצת, ולהרגיש את ההתארכות של הגב, ושל בית החזה. יופי. אנחנו חוזרים לעמידת 6. אוקיי, בוענות פנימה, נתנתק את הברכיים ונוריד. ננתק את הברכיים ונוריד, גב ישר. ננתק את הברכיים ומכאן לכלב עם ראש למטה. להתארך ולנשום. נלך עם הרגליים במקום. רגל כפופה, עקב למטה, רגל ישרה. אפשר קצת עם טוסיק מצד לצד. ושתי עקבים, להרים את העקבים ולקחת זנב לאחור ולהוריד אותם. להרים עקבים, זנב לאחור ולהוריד. פעם אחרונה להרים, זנב לאחור ולהוריד. לעגל את הגב, לבוא לפלנק, ומפה לכלב עם ראש למעלה.
וסנטר פנימה חזרה לכלב. נעשה את זה עוד פעם אחת. לעגל את הגב, לבוא פלנק וכלב עם ראש למעלה. וסנטר פנימה, כלב עם ראש למטה. לאט נוריד ברכיים. ונרד לצ'ארלס פוז, ידיים מצידי הגוף. שוב, תעשו קצת אגרופים בידיים. וטוסי קצת מצד לצד. בשאיפה אנחנו אוספות רצפת הגן ועולות למעלה, עד למעלה, עד למעלה, עד למעלה. בנשיפה לרדת חזרה. שאיפה לעלות. ונשיפה לרדת. שאיפה לעלות, נשאר למעלה. עוד למעלה, עוד למעלה, הגודלים אחורה. ולפתוח בית חזה, להשתרש עם גב כף הרגל. ידיים לנמסטה. ולהתארך, לפתוח בית חזה, יופי. ניקח את רגל ימין קדימה. ונבוא קדימה. ואחורה. וקדימה. ואחורה. נשאר קדימה, ידיים למעלה. וננסה לפתוח שוב את בית החזה. יד ימין על רגל ימין ומרפק שמאל מעבר לברך ימין. בואו ננסה להביא אפילו את הכתף מעבר לברך. ויד ימין נגד יד שמאל נסתובב, להסתכל מעבר לכתף ימין. להישאר כאן, להתארך עם הגב. לנסות לנשום. בעדינות. שאיפה, נחזור חזרה למעלה. נשיפה, ידיים על הרצפה. ניישר את רגל שמאל. קצת קדימה וקצת אחורה עם הגוף. רגליים משתרשות חזקות. ונפתח את יד ימין אל התקרה. כתפיים רחוקות מהאוזניים. יד ימין הכי גבוה שאפשר. תאספו רצפת הגן ותנסו לסובב את הגב, אבל היד לתקרה, לא אחורה, יד למעלה. יופי. נניח את הברך השמאלית, ונעשה כיפוף וישור של רגל שמאל, עד שננסה לתפוס עם יד ימין את ברך שמאל. ואז נסתובב קדימה. לשחרר, יד ימין על הרצפה, לאסוף ולעבור לפלנק. ברכיים על הרצפה. וכמו קודם, לרדת לרצפה. כתפיים אחורה, לעלות על הברכיים, סנטר פנימה. לצ'ארלס פוז, אפשר לנוח פה, ואפשר שוב, תנוחי פה נטי, אפשר שתנוחי, אפשר, תנוחי, you have to be the example of מנוח, לעלות ולרדת ולעלות בחזרה. אז מי שרוצה לנוח יכול לנוח, ומי שרוצה ללכת לעשות עוד פעם, יכול לעשות עוד פעם. תיקחו את הידיים ליד כפות הרגליים ותנוחו כאן. שוב נאסוף רצפת הגן ונעלה למעלה בשאיפה על הברכיים, ממש להתארך למעלה. עוד למעלה, עוד למעלה ואז אחורה. לפתוח בית חזה, להשתרש עם גב כף הרגל. ניקח את הידיים אחורה על הישבן. ונפתח מרפקים אחת לכיוון השנייה מאחורי הגב. ונרגיש את המתיחה בחלק הקדמי של האגן. שאיפה, ידיים עולות, אנחנו מתיישרות. וידיים לנמסטה. שאיפה, רגל שמאל באה קדימה. אנחנו באות קדימה וחזרה. וקדימה וחזרה. נשאר קדימה, ידיים למעלה.
ניקח את יד שמאל על רגל שמאל ומרפק ימין מעבר, יד נגד יד ולהתארך. יד נגד יד, hand by hand, open your elbows, shoulders back, long body. יופי. רצפת האגן, בטן, לעלות חזרה. ואנחנו ידיים על הרצפה, מיישרים את רגל ימין. קצת קדימה, קצת אחורה. ונפתח את יד ימין למעלה. נאסוף רצפת האגן וננסה עוד קצת לסובב את הגב. יופי. לאט להחזיר את היד, להשתרש ולהביא את רגל שמאל אל רגל ימין. לחזור חזרה, סליחה, על הברך ולכופף את רגל ימין. לכופף את ימין עד שאנחנו ננסה לתפוס עם יד שמאל את כף רגל ימין. שכחנו. other arm. יופי. נשחרר את הרגל ונחזור לפלנק. וחזרה לכלב עם ראש למטה. תעשו פיסוק גדול בין כפות הרגליים ומשקל כמה שיותר אחורה. יד ימין בצד חיצוני של שוק שמאל ולעשות סיבוב עם הגב ולהסתכל מתחת ליד שמאל. וחזרה. קודם כל תלכו אחורה עם המשקל ואז תנסו את יד שמאל בצד חיצוני של רגל ימין ולסובב את הגב ימינה, להסתכל מתחת לכתף ימין. יופי. חזרה לאמצע. לאט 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 להוריד ברכיים. ואנחנו נסובב את יד שמאל עם האצבעות אחורה. נעשה מעגלים עם הגוף סביב יד שמאל. קצת מסאז' וטיפול לשורש כף יד שמאל. נעשה לכיוון השני. ונהפוך את היד חזרה, צד שני, אצבעות החוצה ואחורה, ואז קצת קדימה ואחורה, ומעגל סביב שורש כף יד. לכיוון השני. ניקח את היד הזאת, את יד ימין, מתחת ליד שמאל, כתף לכיוון הרצפה, אוזן ימין על הרצפה, וניקח את יד שמאל מאחורי הגב, נפתח כמה שאפשר את הכתף. אפשר לנסות ליישר את רגל שמאל, ואפשר להישאר כאן. straighten your leg. ננסה להרים את רגל שמאל, ואפשר גם להרים את יד שמאל. אפשר גם לא. אפשר להישאר כאן. ואפשר לתפוס עם יד שמאל את רגל שמאל. You can. יופי. You can do it. וחזרה למטה. לעלות. בוא נשאר פה רגע, ראש למעלה, זנב למעלה, ולהגה. חמש, 4, 3, 2, 1, להוריד, ולקחת יד שמאל מתחת ליד ימין. את יד ימין מאחורי הגב, לכיוון ירך שמאל. אפשר להישאר כאן, אפשר ליישר את רגל ימין. אפשר לקחת את יד ימין לתקרה, אפשר להרים את רגל ימין, אפשר להישאר פה. ואפשר לנסות לתפוס את כף רגל ימין עם יד ימין.
ולאט לשחרר, לחזור. ומכאן אנחנו פשוט נשב על הברכיים אחורה. ידיים על הרגליים ולנשום. שבו על הברכיים. אני מזכירה לכם, אנחנו צריכות לחשוב על המבט, על הנשימה ועל רצפת האגן. הם שלושת העוגנים. אז כל הזמן נחזור לנשימה ולמבט שלכם קדימה. ובדרך כלל רצפת האגן מאוד עוזרת. אוקיי, אז אנחנו חוזרים מכאן, לשבת עם הבעונות פנימה רגע. אז תהפכו את הבעונות, נשב רגע פה, ניקח הידיים הצידה, אצבעות אחורה, וזנב למטה, וננשום פה 10, ו9, ו8, ו7, ו6, ו5, ו4, 3, 2, 1, ונחזור להיות על הברכיים, ידיים אחורה, ונרים את הטוסיק למעלה. אפשר סנטר פנימה ולשחרר את הראש. לאט להוריד את הטוסיק חזרה, ואנחנו חוזרים לכלב עם ראש למטה. סוגרים רגליים, מרימים את רגל ימין הכי גבוה שאפשר, ונביא את הברך אל האף, להרים את עקב שמאל. יופי. וחזרה אחורה, שאיפה, ונשיפה קדימה. שאיפה אחורה, נשיפה קדימה. שאיפה אחורה, להישאר, ולפתוח את הצד. להרים את הרגל, open your hips, לכופף את הברך, ופשוט ליהנות מהכפיפה. בחזרה, להביא את הברך אל האף, ולהביא את הרגל קדימה. אוקיי. ואנחנו נעלה ל-Warrior 1. Push into your feet and come up. יופי. ו-Warrior 2, באותו צד, Warrior 2. יפה. אז בואו נשאר פה קצת, נשתרש עם עקב שמאל, נכופף את רגל ימין. מישהו מושך לנו את יד שמאל. וניקח את יד ימין למעלה, יד שמאל על רגל שמאל, עוד קצת למעלה, להישאר כאן. יפה מאוד. מרפק ימין על ברך ימין ויד שמאל אל התקרה. תנסו עם יד ימין לפתוח את רגל ימין ויד שמאל אל התקרה. שוב, רצפת האגן, בטן הסובב את הגוף שמאלה, ואז ניקח את היד מעבר לראש. יופי. נעלה חזרה ללוחמת שנייה, ונבוא לטריקונסנה, ליישר את רגל ימין, לקחת את יד ימין קדימה, ויד ימין על רגל ימין למטה, יד שמאל לתקרה, and touch the ceiling. למעלה למעלה. יפה. עקב שמאל, רצפת האגן לעלות. לחזור ללוחמת שנייה, יד לרצפה, יד שנייה לרצפה. ואנחנו בפלנק. אפשר מפה לכלב, you can go straight into dog, או אפשר צ'טורנגה, upward dog ו-downward dog. אוקיי, רגל שמאל עולה למעלה. נשיפה קדימה. שאיפה אחורה. נשיפה קדימה. שאיפה אחורה. פעם אחרונה. נשיפה, נשאר למעלה, ונפתח את צד שמאל, לכופף את הברך, ונסתכל מתחת לכתף שמאל. Lift up your knee and take your foot towards me. Open. שאיפה רגל למעלה.
נשיפה קדימה, ואנחנו עולים ללוחמת ראשונה. עקב, put your heel down, push into your heel, and then come up. ידיים למעלה. להתארך, להתארך, להתארך. פותחים ללוחמת שנייה. יופי. יד ימין על רגל ימין, ונשאר כאן. I don't understand what's doing this. אוקיי, מרפק שמאל על ברך שמאל. יד לתקרה. יופי. ולחזור למעלה בלוחמת שנייה. יופי. טריקונסנה. יופי. ולעלות חזרה. יופי. איפה היינו? ואנחנו יורדים למטה לאט לאט. לאסוף, לפלנק. אפשר ללכת ישר לכלב ולהישאר בכלב, או לרדת לצ'טורנגה. Up dog and downward dog. יופי. אנחנו נלך לאט קדימה עם הרגליים אל הידיים. נשחרר את הראש. ונפתח את כפות הרגליים פה, וננסה לשבת למטה. איך שמתאים לכם. כזה כזה. So, האבד. Just feel, ממש להרגיש את הראש למטה, את הטוסיק למטה. ואפשר לשים מרפקים על הברכיים ולפתוח למעלה-סנה. יופי. נאסוף רצפת הגן וננסה לקום בצורה כזאת. יופי. ובוא נשב חזרה. ונקום. כל אחד כמה שמתאים לה. אפשר לעשות קטנים. ואפשר לעשות יותר גדולים. As much as you want. ואפשר לעשות יותר גדולים. מה שמתאים לכם. עוד 4 פעמים. Where's everything gone? יופי. ונקום ונעמוד. נסגור רגליים. אנחנו נעבור לעץ. עומדים על רגל ימין, רגל שמאל הצידה, ואפשר לשים על השוק. ואפשר לשים בתוך המפסעה את רגל שמאל. נביא את הרגל קדימה ונוריד. צד שני. ניקח את הרגל על השוק או בתוך המפסעה. יד נגד יד, רגל נגד רגל, חזה פתוח. מבט, נשימה, רצפת הגן. ולאט להוריד. שאיפה ידיים עולות. נשיפה נרד למטה. שאיפה גב ארוך. ונשיפה לרדת. ובשאיפה נעלה למעלה. ונשחרר. יופי. נעשה את זה שוב, והפעם נעשה את כל הזה ונשאר למטה. שאיפה ידיים עולות. נשיפה ידיים יורדות. שאיפה גב ארוך.
נשיפה לפלנק. ונשאר רגע בפלנק, להשתרש עם הידיים, עקבים החוצה, אחורה. רצפת אגן, 5. מה קורה בלסתות? 4, 3, 2, 1. בואו נעשה צ'טורנגה. upper dog ו-child's pose. ניקח את יד ימין ימינה, יד שמאל על יד ימין וננשום. ניקח את יד שמאל שמאלה, יד ימין על יד שמאל, טוסיק ימינה וננשום. ונבוא לאמצע, נעלה לעמידת 6 ונעשה כמו ישיבה מזרחית ונלך אחורה. מעבר לישיבה מזרחית. אוקיי, בואו נשב. יפה. אז יד ימין מאחורי הגב, יד שמאל על רגל שמאל, נסתובב ימינה. וניקח את יד ימין למעלה ויד ימין מעבר לראש, ממש להתכופף הטיה שמאלה ולסובב את הגוף ימינה. ונרד למטה וקדימה, שתי ידיים קדימה בישיבה מזרחית. לנשום לבטן, לנשום לגב תחתון, להרפות את הראש, ולאט לאט להרגיש שאתן מתקרבות יותר ויותר למטה. נעלה למעלה, ונעמיד את הרגליים. אוספות רצפת אגן, ואנחנו יורדות אחורה, ובשאיפה למעלה. ועוד 4, squeeze. And up. 3. And up. 2. תרגישו את העבודה של כפות הרגליים. And up. אחרון נשאר פה. 5. squeeze. 4. אולי אפשר עוד טיפה. 3. squeeze. in and up. 4. 2 ו1. עולים ומחליפים רגליים. יד שמאל הולכת קדימה, ימין על ברך ימין, שאיפה להתארך. לשאיפה איסוף רצפת אגן בטן, להסתובב. ושוב להתארך. איסוף וסיבוב, להישאר כאן, להרגיש את הסיבוב. חזה פתוח. כתפיים אחורה ומטה, לסת תחתונה משוחררת. שאיפה יד שמאל עולה למעלה. ומעבר לראש. נשאר פה, ננסה להסתובב עוד שמאלה. ונשחרר למטה. שוב, כל המשקל למטה, להרפות לאט לאט, להרגיש את הירכיים, אולי את האגן, אולי את הגב התחתון. צוואר משוחרר, כן ולא עם הראש. נשתרש עם הרגליים ונעלה למעלה, הפעם בפיסוק גדול בין כפות הרגליים. ידיים מאחורי הגב, ניתן לרגל ימין ליפול ימינה, בשמאל אחר כך. נרים את שמאל ואחר כך ימין. ושוב, אז אנחנו יכולים להמשיך ככה, ואנחנו יכולים לנסות בלי ידיים, ידיים באוויר. תנסו כמה שיותר לפתוח רגל אחת לפני שאתם מזיזות את הרגל השנייה. יופי. פעם הבאה נשאר עם שתי ברכיים פתוחות, כף אל כף, נתפוס את הבוין הגדולה עם שתי אצבעות, ונתארך. ונוציא אוויר, נלחץ רגל אל רגל ונעגל את הגב. שאיפה לפתוח, להתארך. נשיפה לעגל. שאיפה להתארך, והפעם אנחנו נבוא קדימה, רחוק.
כמה שאפשר רחוק, ופשוט לשחרר למטה. יופי. ואנחנו קמות, מגיעות לחלק הקדמי של המזרן, ואנחנו יורדות לשכב על הגב. אז את יודעת מה? I'm gonna move it this way. You can stay there. You can stay there if you want. לשכב על הגב, ברכיים לבטן. יופי. בואו תעשו מעגלים עם הברכיים. ולכיוון השני. יופי. ברך ימין לבטן, רגל שמאל ישרה. יד ימין נפתחת ונסתובב שמאלה. אז אנחנו מגישים את יד ימין, מנסה לגעת ברצפה, להעריך את יד ימין. וברך ימין מנסה לגעת ברצפה. בצד שמאל, רגל שמאל ישרה וחזקה. ועם כל ההתארכות הזאת, נשימה עדינה, ארוכה, רפויה כזאת. אפשר לכופף את רגל שמאל ולנסות לתפוס אותה עם יד ימין, ואת הכתף הימני לנסות להוריד חזרה אחורה. נחזור על הגב, רגל שמאל עובדת, וכף רגל ימין על ברך שמאל, מושכים את רגל שמאל אליכם, כתפיים אחורה, עורף ארוך, לנשום. ניישר את רגל ימין למעלה, ונעשה מעגלים עם כף הרגל, ולכיוון השני. נביא את רגל שמאל אלינו, ורגל ימין ישרה לרצפה. יד שמאל הצידה, ומסתובבים ימינה. תרחיקו את כתף ימין קצת מהגוף, ותסתכלו שמאלה. תאריכו את יד שמאל האחור, יד ימין על ברך שמאל שכפופה אל הבטן. לנשום. ונחזור על הגב, נעמיד את רגל ימין, כף רגל שמאל על רגל ימין, ונמשוך את רגל ימין לבטן, כתפיים אחורה, עורף ארוך. נרגיש את המתיחה בטוסיק שמאל, ניישר את רגל ימין למעלה, ומעגלים עם כף רגל ימין. לכיוון השני. יופי. ברכיים לבטן. ונעשה פיסוק גדול בין הרגליים, מעגלים גדולים. לכיוון השני. נעמיד את הרגליים, ידיים מאחורי הגב, ונרים את הטוסיק גבוה, ידיים מאחורי הגב, לשלב אצבעות וללחוץ למטה, ברכיים קדימה, לא הצידה. תנסו לקרב ברכיים אחת על השנייה. ללחוץ למטה עם הידיים, עם כפות הרגליים, תוך כדי נשימה. אולי אפשר עוד קצת להרים את הגב, ולאט לשחרר את הידיים, ולרדת למטה, חוליה אחרי חוליה. נביא את ברכיים לבטן, ונתפוס את הרגליים משני הצדדים או בכף הרגל, ונוריד ברכיים לכיוון הכתפיים. Happy baby. תתגלגל מצד לצד. ואפשר לנסות ליישר רגע אחד, אחת, צד שני. שתי רגליים לפתוח. בואו נאסוף רצפת אגן וננסה להרים את הראש תוך כדי איסוף.
ונשחרר, נסגור רגליים. נעמיד את הרגליים, ידיים פתוחות, ניתן לברכיים ליפול ימינה. כף רגל ימין על ברך שמאל. נשימות איטיות. נעמיד את הרגליים וניקח את כף רגל שמאל על ברך ימין. רגליים שמאלה. ושוב נעמיד את הרגליים, ידיים שלובות הפוך מאחורי הגב, ונרים את הטוסיק הכי גבוה שאפשר. נשתרש עם כל כפות הרגליים, כל כף הרגל. ושחרר את הידיים, ולאט לאט לרדת. קחו את הידיים, תמשכו את הראש, ותנסו להרחיק אותו מהגוף. ותרימו טוסיק קצת, ותנסו להרחיק את זה מהגוף גם. ניישר רגליים למטה, וניישר ידיים מעבר לראש, ונתארך כמה שאפשר. נפתח את הרגליים בפיסוק קטן, ואת הידיים גם בפיסוק קטן, וי כזה, וניקח את רגל שמאל אל רגל ימין, את יד שמאל אל יד ימין, ונשכב כמו בננה. שאיפה להתארך, ובנשיפה לאסוף פנימה ולהצמיד את הגב התחתון. נפתח את היד והרגל השמאליים, ונסגור את רגל ימין ויד ימין שמאלה. בואו נעשה הפוך, שאיפה, בנשיפה תנסו לאסוף וגם להתארך. תראו אם זה עובד לכם יותר טוב. נחזור על הגב, ידיים לצידי הרגליים, להניח לגוף על המזרן, להניח לרגליים כבדות, רפויות, הידיים כבדות ורפויות, הראש כבד, עיניים כבדות, ולאט לאט לעזוב, לנסות כאילו לצאת מהגוף החוצה ולהסתכל על עצמכם ממקום אחר. כמה דקות של הרפאיה, מנוחה, שבאסנה.
כוח על. אילו יכולתי לבקש לי כוח על, לא הייתי מבקשת זוג כנפיים, סנפירים או לייזר מהעיניים. הייתי מבקשת רק את היכולת להציץ טיפה קדימה, להציץ קדימה יום, לוודא שגם מחר יהיה בסדר, לחזור להווה ולנשום. כוח על. אילו יכולתי לבקש לי כוח על, לא הייתי מבקשת זוג כנפיים, סנפירים או לייזר מהעיניים. הייתי מבקשת רק את היכולת להציץ טיפה קדימה. להציץ קדימה יום, לוודא שגם מחר יהיה בסדר. לחזור להווה ולנשום. Just gone over. לחזור לשים לב לנשימות. אולי אפשר כמה נשימות עוד יותר איטיות. וכל נשיפה להוציא כל מתח מהגוף. בואו נעשה נשיפה מהפה. Exhale through your mouth. ובשאיפה הבאה ידיים מעבר לראש. ברכיים לבטן. להתגלגל על הצד. להישאר רגע על הצד, רגע לתפילה. בבקשה. כוונה. ולאט לחזור לשבת. אפשר רגע עם עיניים סגורות, ידיים על הברכיים, להרגיש את עצמות הישיבה, לשים לב לתודעה, לשקט, להתארכות, לרכות. ניקח ידיים ללב, תוריד את הראש ללב. נפתח את העיניים, תודה רבה.